זה מרגש לראות כל כך הרבה צעירים שמתעניינים במדע. יותר מתרגש לפניכם מאשר בהרצאה רגילה. בחרתי את הכותרת מכוניות אוטונומיות ובינה מלאכותית, ועוד קצת, עוד קצת, אם יישאר לי זמן אחרי המכוניות, אספר לכם על עוד כמה דברים נחמדים. אז בואו נדמיין מערכות מחשב, או מחשב שמסוגל לראות, לשמוע ולקבל החלטות בסביבה שהיא מרובה סוכנים, מרובה שחקנים. בואו נתחיל לפרק כל אחד מזה. מה זה לראות ולשמוע? כשאני מסתכל עליכם, אני לא רואה פיקסלים. אני לוקח את התמונה שמגיעה לרשתית שלי ומשם למוח, ואני מתרגם את זה לשפה עילית. אני רואה בני אדם, אני רואה מצבים, אני רואה תנועה, אני מפרש את מה שאני רואה. זה נקרא לראות. אותו דבר לשמוע. האוזן שלי מקבלת את גל הקול, אבל המוח מפענח את גל הקול, ואני שומע מילים, אני שומע רגשות, אני שומע כוונות, ואני מתרגם את זה. אז בואו נדמיין שמחשב יכול לעשות את זה. במחשב יש מצלמות, האינפורמציה, המידע מהמצלמות מגיע למחשב, המחשב מסוגל לעשות את מה שהמוח שלנו עושה, כאשר התמונה מגיעה מהרשתית בעין למוח. דבר נוסף שנרצה שהמחשב יוכל לעשות, יוכל לקבל החלטות. למשל, אנחנו משחקים משחק, כמו בשח, אני מחליט החלטה, החלטה שלי משפיעה על מה השחקן השני יעשה, וכך אנחנו, אני מבצע החלטה, השחקן השני מבצע החלטה, שאני נוסע באוטו ואני משנה נתיב, אני מקבל החלטה איך לשנות נתיב, במיוחד שהתנועה סוענת, ההחלטה שלי משפיעה על מה הסוכני דרך האחרים, הרכבים האחרים יעשו, האם הם צריכים לעת כדי לתת לי להיכנס, לא ייתנו לי להיכנס, לא ייתנו לי להשתלב, יש פה תהליך של מסע ומתן שאני צריך לעשות מול שחקנים אחרים, יש פה תהליך של קבלת החלטות. אז בואו נדמיין מחשב שמסוגל לראות, לשמוע ולקבל החלטות. היום לדבר כזה קוראים בינה צרה, להבדיל מבינה רחבה. הכוונה בבינה צרה, שיש לנו מחשב שמסוגל לפתור בעיה שהיא מוגדרת היטב, יכול להיות שהבעיה היא מאוד מאוד קשה, לשחק שח, לשחק גו, לשחק משחקי וידאו מאוד מורכבים, להניע רכב אוטונומי שלו אני אכנס עוד מעט. בעיות קשות, אבל היכולת לא ניתנת להעברה. זאת אומרת, מחשב שמשחק שח לא יוכל להניע רכב אוטונומי, לא יוכל לזהות פרצופים, ובצד השני גם, מחשב שיודע להסיע רכב אוטונומי, שאני חושב צריך כאן יכולת מאוד מאוד גבוהה, לא יוכל לשחק שח. וזה להבדיל מבינה רחבה שיש לבני אדם, שאנחנו, היכולת שלנו כן ניתנת להעברה ממשימה למשימה. אז המדע לא נמצא שם בבינה רחבה, למרות מה שלפעמים קצת קוראים בתקשורת, זה עוד רחוק מאוד, אבל בינה צרה, יש התקדמות מאוד מאוד גדולה. ועם בינה צרה אפשר לעשות מהפכות. מהפכות שיכולות לעזור לחברה האנושית, ורכב אוטונומי זה אחד מהם. אז בואו מספר מילים על רכב אוטונומי. אנחנו מדברים על רכב, רכב הוא מוצר מאוד מאוד יקר, שזה המוצר השני בעלות שלו אחרי קניית בית, מוצר מאוד מאוד יקר וכמעט ולא מנוצל. רוב הזמן, סטטיסטיקה מדבר על 96%, רוב הזמן הרכב פשוט נמצא בחנייה, הוא לא זמין לנו. הרכב מחכה שאנחנו נשתמש בו ואנחנו צריכים אותו רק בפרק זמן מאוד מאוד קצר במהלך היום. אז יש לנו מוצר מאוד יקר שהוא כמעט ואין לו ניצולת. נדמיין, וגם המוצר הזה הורג הרבה בני אדם. יש בערך 1.2 מיליון הרוגים בשנה כתוצאה מתאונות דרכים, ועיקר הבעיה זה הבני אדם, הנהגים. כן, הקשל הוא לא קשל טכנולוגי, הקשל הוא קשל אנושי, כאשר מדברים על תאונות. אז מצד אחד יש לנו מוצר יקר, לא מנוצל היטב, ויש המון תאונות והרוגים כתוצאה מכך. בוא נדמיין שמחשב היה לוקח שליטה על הרכב הזה, כך שלא צריך בכלל נהג. במקרה כזה הניצולת כבר נהיית הרבה יותר גבוהה, כי אני יכול לקחת את האוטו שלי, לנסוע או להיות מוסע לעבודה, לשחרר את האוטו חזרה שייסע הביתה, כי הוא אוטונומי, יכול לנסוע לבד, הוא לא צריך אותי, ייסע הביתה, ייקח את הילדים ואת שאר בני המשפחה לאן שהם צריכים להגיע, ובערב האוטו באופן אוטונומי יגיע אליי ויקח אותי חזרה הביתה. ואם בא לי קצת לנהוג, אז אני אנהג. אבל הרעיון הוא שהרכב, הניצולת שלו הרבה הרבה יותר גבוהה. בנוסף לכך, מכיוון שאנחנו מדברים על מערכת רובוטית, היא לא מוסחת דעת, היא לא נוהגת תחת אלכוהול, היא מבצעת את הפעולות בצורה מוגדרת היטב, הסיכוי לתאונה כבר הרבה יותר קטן, אז נחסוך גם בחיי אדם. אז אנחנו מדברים כאן על מהפכה, גם מהפכה בהצלת חיים וגם מהפכה
תעבורתית מאוד מאוד גדולה, אם היינו יכולים להסיע רכבים בצורה אוטונומית. אז בואו אני קצת נסתכל על האתגרים ועל מה אנחנו מדברים. אז בסרטון הזה שאני מיד אראה, אני רוצה להראות מה האתגר הנוכחי בקבלת החלטות. אז אנחנו נראה רחפן שמצלם מעל הנסיעה שלי לעבודה, ונראה עד כמה אתגרי להשתלב בתנועה. זאת גם אתם כילדים שאין לכם רישיון נהיגה, תוכלו לחוש עד כמה העניין הזה אתגרי. אז הרכב כרגע שמסומן בעיגול, צריך להשתלב, הוא גורם לאחרים להעט. הרכב כרגע שמסומן בעיגול רוצה להשתלב שמאלה, ואתם תראו שהוא פשוט לא יצליח. אנחנו ניתן לסרט הזה לרוץ פאסט פורוורד כזה יותר מהר, והרכב הזה לא מצליח. את הבעיה היא בעיה קשה. למה? כי הכוונות שלנו, אנחנו מוטטים את הכוונות שלנו לנהגים אחרים, אבל הם לא תמיד נענים לנו. אז צריך כאן לעשות מסע ומתן די מורכב, או המסעית הארוכה הזאת, שעכשיו מנסה להשתלב שמאלה. גם פה אנחנו נעיץ את הסרט במהירות גבוהה, ואנחנו רואים שזה דקות ארוכות לוקח לנהג המסעית להשתלב שמאלה. עכשיו, מה שאתם צריכים כרגע לחשוב שבמקום הנהג יש מחשב. המחשב הזה צריך להבין את הסביבה ברציפות, 360 מעלות סביבו, וצריך לבצע החלטות מתוך ידיעה שההחלטות שלו משפיעות על הנהגים האחרים. נגיד, הוא רוצה להשתלב שמאלה, הוא לא יכול פתאום לנסוע שמאלה. צריך לאותת, צריך לסמן, צריך לסמן על ידי תנועה, לחוש מה הנהגים האחרים מסכימים או לא מסכימים, להיות טיפה אגרסיבי, כי אם אתה לא אגרסיבי, אף אחד לא ייתן לך להשתלב, עדיין לא בישראל. כל זה המחשב צריך לעשות. אוקיי? אז יש פה תהליך קבלת החלטות מאוד מורכב, מעבר לתהליך חישה של ראייה, וגם שמיעה שהיא מאוד מאוד מורכבת. אז בואו נראה לכם טיפה קצת מהמערכות של מובילאי. אז גם פה יש סרט. הרכב, יש בו 12 מצלמות מסביב, ככה שהרכב רואה 360 מעלות, ולמעלה אתם רואים 3 מהמצלמות. מצלמה אחת, קדמית, 2 מצלמות צידיות, אבל 12 מצלמות. פה אתם רואים את נהג הבטיחות. הרכב, יש לו יכולת לנסוע באופן אוטונומי מלא, כפי שאתם תראו, אבל מבחינה רגולטורית, ועדיין הפיתוח עוד לא הושלם, יש נהג בטיחות מאחורי ההגה, וב-2022, תחילת 2022, זה יושק באופן מסחרי בתל אביב, ולאחר מכן בהמשך בכל העולם. אז אתם תראו בסרטונים כאן למעלה, את המחשב מבין שיש כאן רכב, אתם רואים את הריבוע סביב הרכב, והחלק היותר מעניין זה מה שאתם רואים פה. זה תכלול של כל ההבנה של המחשב, מה הוא רואה. אז כל המלבנים פה זה רכבים, זה הרכב האוטונומי, והרכב האוטונומי הולך לבצע החלטות. אז אנחנו נראה שבהמשך פה יהיה נהג שיוצא מהרכב, שגורם לפקק תנועה, רואים פה גם פה את הנהג שיוצא, ועכשיו הוא צריך לסרטט מסלול כדי לפנות שמאלה. ותנועה צפופה, לא, הנהגים לא נותנים לו להשתלב בצורה קלה. והרכב צבע את המלבנים האלה באדום ובירוק. אדום זה החלטה לתת לרכב לעבור, וירוק זה החלטה אני רוצה להשתלב. ולפעמים הירוק מתחלף לאדום, כי המחשב החליט על רכב מסוים שהוא רוצה לקחת ממנו זכות קדימה, אבל הרכב לא מסכים. אז מירוק הוא עובר לאדום. בוא נסתכל על זה טיפה ממבט מלמעלה. יש כאן רכב תקוע, וזה הרכב האוטונומי שלנו. אנחנו רואים ששאר הרכבים מתחילים לפנות ימינה ושמאלה כדי לצאת מהפקק הזה, וגם הרכב האוטונומי. והוא צריך לגרום לאחרים בצורה אסרטיבית, לגרום לאחרים לעת על מנת שהוא ייכנס. אז הוא עושה את אותה קבלת החלטות שראיתם בסרטון הקודם, וכאן אנחנו רואים את זה מבפנים. הנה, אדום אומר, אני נותן לו לעבור, ירוק, אני רוצה לקחת ממנו זכות קדימה, אבל הוא לא הסכים. והצליח לקחת מהרכב הזה זכות קדימה ולהשתלב. ראיתם שהכל נעשה באופן אוטונומי, הרכב, ההגה מסתובב לבד. בואו נסתכל על עוד דוגמה האחרונה, בשטח יותר עירוני, אתם רואים כאן תנועה של גם דו-סיטרי. עכשיו יש פה פנייה שמאלה לא מרומזרת. אנחנו רואים כאן הרבה מאוד רכבים. מאוד קשה לפנות שמאלה כי צריך להשתלב על מנת לפנות שמאלה.
שי שלב שוורץ, גם כן פרופסור באוניברסיטה העברית, הוא המנהל הטכנולוגי של מובילאיי, ופה אני נמצא, והרכב מצליח להשתלב, למצוא את המרווח, להיכנס פנימה. שוב, זה מערכת קבלת החלטות מאוד מאוד קשה. אז יש פה שני אלמנטים מאוד קשים שצריך לפתור. אחד, זה הבנת תמונה, להיות מסוגל לתרגם את המידע מהמצלמות להבנה של תרחישים, שיש פה רכבים והולכי רגל ותמורים ורמזורים ונתיבים ומסלולי תנועה. זה הפעולה של הראייה. והפעולה השנייה היא פעולה של קבלת ההחלטות, שהיא כפי שאתם רואים, היא פעולה מאוד מאוד אתגרית, כי אנחנו בסביבה לא נוחה. השחקנים האחרים הם לאו דווקא נותנים לנו מקום, אנחנו צריכים להתמודד בקבלת החלטות מול שחקנים טיפה אגרסיביים. אז זה לגבי רכב אוטונומי. אני אשאיר טיפה זמן לשאלות אחר כך, ואני אעבור לעוד כמה דוגמאות של שימוש בבינה מלאכותית. גם מדובר על מצלמה, במקרה הזה מדובר על מצלמה שגם רואה וגם שומעת, והמצלמה נמצאת עלינו, וזה מדוגמה מחברת אורקאם. ופה מדובר על למצוא סגמנטים באוכלוסייה, שבה אם המצלמה הייתה עלינו, רואה ושומעת, הייתה עוזרת לאוכלוסייה. ואני אראה לכם מספר סגמנטים. הסגמנט הראשון הם עיוורים וכבדי ראייה. אז גם פה אנחנו מדובר על, אם היה לנו מערכת, שוב, אני מדבר על משהו קטן שיושב עלינו, שרואה ושומע, מה הוא היה יכול לעשות כדי לעזור לנו כבני אדם. אז ברכב אוטונומי היו מצלמות, והיכולת של המחשב להניע את הרכב בצורה אוטונומית, מאפשרת לעשות מהפכה בתעבורה והצלת חיים, כי לא יהיו תאונות. עכשיו אנחנו מדברים על מצלמה שיושבת עלינו, מה אנחנו יכולים לעשות? אז המצלמה יכולה לראות במקומנו, אם אני עיוור או כבד ראייה, אותה מצלמה יכולה להיות תחליף לעוזר אנושי. העוזר האנושי רואה לאן אני מסתכל, אולי אני גם משוחח איתו, מסביר לו מה אני רוצה, איזה מידע אני רוצה מהעולם לקבל, והעוזר האנושי שיש לו ראייה תקינה ובאיזושהי בינה בסיסית, מסתכל על העולם ולוחש לי באוזן, מה אני אמור לראות? אם אני פותח עיתון, אז העוזר האנושי היה קורא לי את העיתון. הייתי מצביע על איזשהו מאמר שאני רוצה לקרוא, או שהייתי מדבר עם העוזר האנושי, אני אומר לו, תקריא לי את הכותרות. אחר מכן תקריא לי את המאמר הספציפי הזה. אני מסתכל על חשבון טלפון, אגיד לו, תשמע, למי ממוען חשבון הטלפון הזה? כמה כסף אני צריך לשלם? עכשיו, תחליפו את העוזר האנושי במחשב. אז בואו נתחיל להסתכל על כמה דוגמאות. אוקיי, אנחנו צריכים את הסאונד. Hey, Rotem. Can you show us what the device does? Yeah, sure. Okay, אז זאת המצלמה. מצלמה קטנה שהיא מגנטית נתפסת למשקפיים, ויש לה רמקול קטן שלוחש באוזן של המשתמש. אוקיי, אז יונתן וקסלר עמד מולה, אותה מצלמה גם עושה זיהוי פרצופים, הבינה שזה יונתן וקסלר, אמרה לה, זה יונתן וקסלר. Let's see who else. גיל. היי גיל. Hello. Hi. אותו דבר פה, גיל נכנס, המצלמה ראתה אותו, אמרה לה, גיל נמצא מולך. What else can you do? So the device can read from any printed surface and recognize colors. Let me show you how it works. Take your newspaper and read by pointing. The most coveted free agent slugger on the market has final. What do you stop it? Outfield or... Open my hand and... כן, אז מה שראיתם, המערכת בסוג הזאת פרצופים, לקרוא טקסט, להבין את הטקסט שהיא קוראה, לזהות תנועות ידיים, בין אם זה אצבע שתתחיל לקרוא וביד תעצור, אבל זה הרבה יותר עמוק מזה. בואו נסתכל פה. אמרתי רואה, אבל גם שומע. אז המשתמש יכול גם לדבר למכשיר, יש טקסט, המשתמש יודע איזה טקסט זה, אבל רוצה לקבל אינפורמציה. בואו נראה פה. Is there a name? Mr. Joe Blocks. Start from total. Total due $358.70. Read me the phone number.
1-800-267-926. כן, אז דמיינו מערכת, שוב, פה מדובר על משהו קטן, אבל זו מערכת מחשב מאוד מורכבת, שמסוגלת להחליף עוזר נשים, ולראות ולשמוע. אז אני אעצור כאן כדי להשאיר זמן לשאלות. תודה רבה לאמנון. אמנון, אל תברח. סיפור קטן על אמנון. אמנון למד במגמת המחשבים בתיכון אור טכניקום בגבעתיים, שיצאו ממנה הרבה מנהיגים של תעשיית ההייטק בארץ. הוא אוהב מאוד ספורט אתגרי, אופנועי שטח, רכיבה על אופניים וסקי שלג במסלולים הכי מסוכנים, אלה שמכונים מסלולים שחורים. לפני כ3 שנים במהלך טיול אופנועים בנמיביה, התהפך ופרק את הכתף. רק למחרת בבוקר הגיע מסוק שחילץ אותו מעומק השטח שבו טיילו והעביר אותו לשדה התעופה, ומשם ישר לחדר הניתוח בתל השומר. 2-3 לאחר מכן חזר להשתתף בכנסים בינלאומיים ברחבי העולם. אז זה סיפור על אמנון, שתדעו שהוא לא רק מדען, הוא לא רק יפה, הוא גם אופה. וכעת אמנון, אנחנו הולכים להתקיל אותך, ואני רוצה להזמין לבמה את קורל אמר. קורל? קורל, את מוכנה להגיד לנו בשתי מילים מי את, מה את, איפה את לומדת, ומה הפרויקט שעשית לאחרונה? אני קורל, אני בת 16 מאקו. לאחרונה עסקתי בפרויקט שנקרא Keep Going, אם יצא לכם לראות, גם הופענו בטלוויזיה. ובעיקרון זה פרויקט שנועד להציל הולכי רגל מתאונות בכביש. וזהו. שלום קורל. נעים מאוד. אז בעצם אני אשאל אותך שאלה. בעצם מתי מכוניות אוטונומיות של מובילאי ואחרות ינועו בעולם, ומי אחראי במקרה שהן יעשו תאונה? החלק השני של השאלה זה מאוד מעניין, כי זה למעשה לב ליבו של הקושי שיש לנו להתחיל להטמיע רכבים אוטונומיים. אנחנו הצהרנו שבתחילת 2022 יש לנו מיזם משותף עם חברת פולקסווגן, שבתל אביב יהיו בערך 250 רכבים אוטונומיים, שיהיו רכבים רובוטיים, שיתנו הסעה להמונים, כמו אובר וליפט, בתחילת 2022. מתחרים שלנו מדברים פחות או יותר על אותם זמנים. איפשהו בין 2020 ל-2021-2022, יהיו עוד חברות כמונו, לא הרבה חברות, כי היכולת שנדרשת כאן היא מאוד מאוד גבוהה, שיתחילו להסיע המונים, זה נקרא רובוטקסי, משתמש ברכב אוטונומי להסיע המונים בתחבורה הציבורית, בדיוק כמו אובר וליפט. 2025 זה התאריך שאנחנו מאמינים שאנשים יוכלו לקנות רכב אוטונומי, רכבים יקרים בהתחלה, אבל זאת ההתחלה. ב-2030 אנחנו מאמינים ש10% מהרכבים החדשים שיוצרו באותה שנה יהיו רכבים אוטונומיים. דיינו שאתה בוודאי יכול לנהוג בו, אבל אתה גם יכול לשבת במושב האחורי ולתת לרכב להסיע אותך לאן שאתה רוצה. עכשיו, החלק השני של השאלה, זה מאוד מאוד עמוק. אם היו שואלים אותי, מה החלק הכי אתגרי שיש בלבנות רכב אוטונומי, זה לא כל כך הטכנולוגיה, זה הרגולציה. כשאנחנו מסתכלים על נער, ילד, ילדה, 16-17, שמקבל רישיון נהיגה, החברה יודעת שאותו צעיר לא נהג טוב. אבל אין לנו ברירה. אנחנו צריכים לתת רישיון, כי הרכבים זה הדרך שלנו לנוע, ובלי תנועה הכלכלה תיעצר. אז אנחנו מוכנים לקחת את הסיכון, שאותו צעיר יהיה מעורב בתאונות, חס וחלילה גם תאונות קשות, מכיוון שאנחנו רוצים לייצר יעילות. יעילות כלכלית. זה לא נכון לגבי רכבים אוטונומיים. החברה לא חייבת שהרכב אוטונומי יקבל רישיון. זאת אומרת, הרף שרכב אוטונומי צריך לעמוד בו הוא הרבה הרבה יותר גבוה מהרף שבן אדם אנושי צריך לעמוד בו. עכשיו, איפה האתגר הגדול? האתגר הגדול שאנחנו נוסעים, אנחנו עושים איזון בין שני דברים. אנחנו עושים איזון בין בטיחות לבין יעילות. זאת אומרת, אם היינו הולכים בכיוון הקיצוני רק בטיחות, לא היינו יכולים לזוז. כי מה זה אומר רק בטיחות? אני רוצה לשנות נתיב. אם אני רוצה להיות 100% בטוח, אני צריך לחכות עד שיש מרווח מספיק גדול, כך שהתנועה שלי לא תשפיע על התנועה של נהגים אחרים.
זאת אומרת, אף אחד לא צריך להעיד על מנת שאני אוכל לשנות נתיב. עכשיו, זה אולי יכול לקרות, זה מאוד מאוד נדיר שזה יקרה, אבל בתנועה צפופה זה אף פעם לא קורה. כדי שאני אשנה נתיב, מישהו אחר צריך להעט. אז עכשיו, אני עושה שיקול דעת, ככה שאני טיפה נכנס פנימה, גורם לנהג השני להעט, ואז אני נכנס. עכשיו, מה יקרה מהנהג השני? לא העט ונכנס בי. עכשיו יש תאונה. מי אשם בתאונה? הדברים כאלה קורים כל הזמן, אבל ברגע שיש לנו רכב רובוטי, העניין של אשמה הופכת להיות משהו מאוד מאוד אקוטי, כי מדובר פה על יכולת אשמה פלילית, אף אחד לא רוצה להיות מעורב בדבר כזה, וגם אשמה פיננסית, שאתה שם עשרות אלפי רכבים כאלה עם הטכנולוגיות שלך, הסיכוי שתהיה תאונה הוא מאוד מאוד גדול, כל יום יכול להיות תאונה כזאת. אז הבעיה כאן היא בעיה של שילוב של טכנולוגיה ורגולציה. אז לפני שנתיים פרסמנו מאמר, מאמר שמסדיר, מה שניסינו לעשות, ניסינו לקחת את השכל הישר האנושי מאחורי קבלת החלטות בנהיגה, ולתרגם אותו למודל מתמטי, ובמודל המתמטי הזה מגדיר מה זה מסוכן ומה זה לא מסוכן, כי ברגע שההגדרת מסוכנות היא הגדרה פורמלית, הרכב אוטונומי יודע לא להגיע למצב מסוכן, ופרסמנו את זה, כי אמרנו הדבר הזה צריך להיות גלוי וחשוף, על מנת שאפשר יהיה לתקשר עם גופים רגולטוריים. ומה שאנחנו עושים בשנתיים האחרונות, אנחנו בקשר עם גופים רגולטוריים בארצות הברית, באירופה, בסין, בישראל, על מנת לעשות סטנדרטיזציה לאותו מודל, כדי לאפשר לקבל רישיון לרכב אוטונומי. כי בלי זה אנחנו מאמינים, הקטע הרגולטורי יעצור את כל הפיתוח הטכנולוגי. סליחה על התשובה הארוכה, אבל זאת הייתה שאלה מאוד עמוקה. תודה. תודה רבה, בהצלחה. תודה. תודה רבה לכל...